טוב, זה סרטון קצר שמראה מה עושות החשופיות שאני מגדלת בעל כורחי בבית. יש לנו כאן חשופיות שאוכלות את השאריות של האוכל שאני נותנת לעכברים, שגם אותם אני מגדלת. כמו שאפשר לראות, הם אוכלים במבה, מאוד אוהבים במבה. פה יש לנו עכברים קטנטנים, ובאקווריום השני יש עכברים טיפה יותר גדולים. הם כבר בונים ככה מצטיינים, עכברים מאוד אוהבים לבנות, אז הם בונים מצטיינים. וכאן יש את בהפרדה יש את העכברים הקטנטנים, והסיבה שהפרדתי מהם אותם זה כי תפסתי אותם בזמנים אחרים ובמקומות אחרים. עכברים, כמה שזה מפתיע לשמוע, הם מאוד טריטוריאליים, ואם יש מישהו עכבר שנתפס כאיום, במיוחד שמדובר בשני זכרים ובכמה זכרים ונקבה, אז הם יכולים לחסל אותו. או נגיד אם הם חושבים שאין להם מספיק אוכל ויש להם יותר מדי עכברים על כמות קטנה מדי של אוכל, הם גם יכולים פשוט לטרוף אותו, לחסל אותו. וקרה לי פעם, אחרי דווקא, אני מחליפה את המשפחות, כי אני תופסת אותם בבית, ואז אני משחררת אותם אחרי כמה זמן, אחרי כשיוצא לי, בקיצור, אבל בינתיים הם גדלים כאן, והם נהנים נורא, זה בית הבראה יש להם. קרה פעם שהייתה משפחה כמה חודשים כאן, ולא הכנסתי אליהם חדשים, ופתאום מתוך המשפחה נוצר איזה איום. יום אחד מצאתי עכבר מסכן, מת, קרות ראש, והם אוכלים לו את הראש, כי ככה זה, באמת הביטוי לאכול את הראש, זה בא מעכברים וחולדות, כי כשהם רוכגים אחד השני, הם אוכלים לו את הראש. הם דאשים קטנים במסווה. אבל זהו, הנה, אפשר לראות פה עכבר, הוא קטן נורא, הוא נראה אולי גדול, אבל הוא קטנצ'יק. אבל הקטנים יותר כאן, שגם הם כבר גדלו. אבל הם לא יוצאים עכשיו, הם לא יוצאים כי אני מדברת, הם לא יוצאים, הם מפחדים נורא. בינתיים אפשר לראות שהחשופית, שלא רואים אותה טוב בגלל איכות התמונה, אוכלת פה חתיכת גבינה צהובה. היא ככה כבר איזה רבע שעה אוכלת את הגבינה צהובה הזאת. וחשופיות לא, דווקא לא אוהבות את הירק. הן לא אוהבות ירקות חיים, הן אוהבות את זה שזה מתייבש. לא יודעת למה. אז זאת היא כבר מכרסמת את הירק היבש. שם החשופית אחת הלכה, רצה, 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 כבר לא רואים אותה. וכן, זהו, זה נחמדים. וזה שם תפס תנומה, לא זז גם, כן? ואחרי שהן קומרות לאכול, הן הולכות למקום שלהן, אני לא יודעת איפה הוא. ולמחרת בערב הן חוזרות, הן יוצאות רק בלילה. גם הן יוצאות בלילה. אבל זה גם די הגיוני, כי חשופית לא יכולה לחיות בחום, באור, עם השמש, היא פשוט תתייבש. אז הן רגילות לצאת בלילה, זה חיית לילה. ועכשיו אנחנו לא רואים את העכברים. עדיין לא רואים את העכברים. תראו איזה יופי, הם בונים להם, אני נותנת להם כל מיני פיסות סוודר ישן וטישויים, הם אוהבים את זה מאוד. זה גם מרפד להם, וגם הם אוהבים לרפד את החורים, גם את המנהרות שלהם וגם את החורים הם מרפדים. הם באמת, יש להם גם כמה מאפיינים של חיזבאללה, לעכברים האלה. הנה קטנצ'יק אחד, כן, הוא מחכה לאוכל, כי הם יודעים, כל לילה אני נותנת להם לאכול, וזאת מחכה שאני אזרוק לה את הצעצוע, נכון? מה את רוצה שאני אזרוק לך? מה? את הדובי לזרוק לך? כן, אז תביא לי אותו, תביא לי אותו, תביא לי את הדובי. ונחזור אל החשופיות בינתיים.
והנה, זאת שאוכלת את את העלי היבש עדיין אוכלת אותו, והחשופית החצופית הזאת שאוכלת, הנה, כל כך יפה, האמת שזה מקסים. בואו נראה אם אפשר לראות את זה. אני אעשה הגדלה ונראה אם אפשר לראות. זה מקסים לראות את הפה של היצור הזה, של חסר הפרצוף. אבל החשוף חסר הפרצוף, הנה, תראו, אפשר לראות את זה מדהים. רואים את החתיכת גמילה צהובה, שזה קטן, קטן, קטן. פשוט תכף נשחק, תכף. קטן, רואים איך זה נכנס לאיזשהו פה, וזה, רגע, וזה נלעס, זה פשוט נלעס. אין שם עיניים, החשופית לא רואה, יש לה מחושים. באיזותה היא מרגישה, אבל הנה, זה יצור שצריך לאכול. אז הנה ככה הוא אוכל את הגבינה הצהובה, את החתיכה השערה של הגבינה הצהובה. וזה מדהים, כל החשופית הזאת היא בגודל של חצי אצבע, כן? ובכל זאת זה מין יצור שלא... שמרגיש בלי ספק, כן? זאת אומרת, הוא מרגיש פיזית, הוא מרגיש דברים. אם יש שם הרגשות מעבר לזה, ומחשבות פילוסופיות, והגיגים, כנראה שלא, אני לא יודעת, אף אחד לא חקר את זה. הנה פרספקטיבה. החשופית אוכלת. זה פשוט מדהים לראות את זה. פשוט מדהים. חבל שאין לי מצלמה יותר טובה. מה לעשות, זה אייפון 8 עדיין יותר טוב ממה שיהיה. היה פעם, אבל זה לא טוב. אז זה לא מספיק חד ולא מספיק רואים, אבל הנה, תכף היא גומרת פה לאכול. אין לה ידיים, אין לה כלום, יש לה רירית. הנה, היא כבר גורמת, זה האמת שזו אותה חתיכה די ארוכה של גבינה צהובה, והיא משתלטת על זה. והשנייה שמה מחסלת את ה... את ה... את חתיכת הלאה היובש הזה. והוא נרדם. הוא שמה שזה נרדם. ותכף נראה פה עכבר מבצבץ. הנה, עכברוני קטן. עכברים מאוד סקרנים מצד אחד, מצד שני הם מפחדים, ובצדק הם קטנים, והם פגיעים, ולכן הם מפחדים. עכשיו, מה שהם אוהבים, עכברים מאוד, בניגוד למה שאנחנו חושבים עליהם, שהם מלוכלכים, הם לא חיות מלוכלכות, הם נורא, הם אוהבות סדר, הם אוהבות ניקיון, אז, וגם הם בנאיות מצוינות, הם למשל, הם אף פעם לא יחרבנו, או ישתינו איפה שהם אוכלים, תמיד זה יהיה בנפרד, זה בעיה בכלוב, אבל הם פותרים את זה, אבל הם תמיד יפרידו בין האוכל לבין הקקע והפיפי, לבין ההפרשות. הנה, עדיין אוכלים פה, חגיגה נמשכת, ובעצם אנחנו חוזרים על עצמנו בווידאו הזה, אז נלך לשחק עם הכלבים. ונגיד שלום. איפה הדובי? איפה דובי? הנה דובי. תביא את דובי. דובי. איפה חשופית? הנה חשופית. דובי. בבקשה. הפיאסטה נמשכת. ולסכם. את הוידאו הטבע הזה, את סרטון הטבע הזה, כן? וזה הכל. לילה טוב לחשופיות. סרטון מרתק.